שלום לכולם. היום אני אלמד אתכם איך לשנות את מצביע העכבר של המחשב במערכת ההפעלה Windows XP. אוקיי, הדבר הראשון שצריך לעשות זה לפתוח את תפריט התחל ולהיכנס ללוח הבקרה. כאן נלחץ על מדפסות ורכיבי חומרה אחרים וכאן נלחץ על עכבר. עכשיו נעבור ללשונית מצביעים וכאן מתחת לאיפה שכתוב ערכה אנחנו יכולים לבחור ערכת מצביעי עכבר מהרשימה. כרגע זה מסומן על ללא, שזאת ברירת המחדל. בואו נבחר למשל שחור של Windows. אחרי שבחרתם בערכה מסוימת, אתם יכולים לראות כאן תצוגה מקדימה של העכבר בכל אחד מהמצבים של המחשב. את העכבר הרגיל שאתם רואים בדרך כלל ניתן לראות כאן, ליד איפה שכתוב בחירה רגילה. את העכבר שמוצג כשאתם עומדים על קישור אפשר לראות כאן, ליד בחירת קישור. אם אני אבחר עכשיו ערכה אחרת, למשל דינוזאור, אז רוב האייקונים של העכבר השתנו כאן. שימו לב שאם אתם הורדתם מצביע העכבר מהאינטרנט, הוא לא יופיע ברשימה הזאת. כדי לשים את העכבר שהורדתם מהאינטרנט, אתם תצטרכו ללחוץ לחיצה כפולה על בחירה רגילה, וכאן לנווט לתיקייה שבה שמרתם את העכבר ולבחור אותו. אחרי שבחרתם את מצביע העכבר החדש, תלחצו על אישור. והנה, העכבר השתנה. כדי להחזיר את מצביעי העכבר לברירת המחדל, ניכנס שוב ללוח הבקרה, נלחץ על מדפסות ורכיבי חומרה אחרים, כאן נלחץ על עכבר, נעבור ללשונית מצביעים, נשנה את הערכה ללא, ונלחץ על אישור. וזה הכל. אם יש לכם שאלות, אני אשמח שתכתבו לי בתגובות, אני אשתדל לחזור אליכם מהר. להתראות.